שלום וברכה לאחינו ואחיותינו תושבי ברזיל, שהשם ייתן לכם בריאות ושלמות ושמחה, שנה טובה ומבורכת. אנחנו נמצאים בסופה של שנה מאוד מאתגרת, שנה לא פשוטה, שנה שהקדוש ברוך הוא השבית את כל העולם ובזה הראה לכל האנושות עד כמה דבר בלתי נראה, וירוס שלא רואים אותו, יכול לחולל שינויים כאלה בעולם. והגמרא מספרת שכשהקדוש ברוך הוא רצה להראות לטיטוס, שדיבר כנגד מלך העולם, כנגד הקדוש ברוך הוא, אז שלח יתוש כדי שיעמיד אותו במקום, יתוש שגרם לו בסופו של דבר שלא רק יעזוב את הקיסרות, אלא בכלל יעזוב את העולם כולו. כלומר, הקדוש ברוך הוא לפעמים משתמש בדברים שהם קטנים ופעוטים, כדי שהאדם שמגיע להתנשאות, לגאווה כלפי בורא עולם, הוא מראה לו, תזכור בענווה את מקומך, תלך בדרך נכונה, תיישר את המעשים שלך, את ההנהגות שלך, וכנראה שהעולם הגזים בהשתוללות, הפריז בהתנהלות, בהתנהגות, והקדוש ברוך הוא בעצם עצר את העולם, עצר את הטיסות, עצר את הרכבות, עצר את העסקים, עצר את המועדונים, עצר את המצעדים, את כל המהלכים שיש בעולם, ונתן לבני האדם לעשות חשבון נפש עם עצמם. וכעת ערב ראש השנה, זה זמן שבו הקדוש ברוך הוא קובע, יום ראש השנה זהו יום שהקדוש ברוך הוא קובע את גורלו של האדם ושל העם ושל כל האנושות לכל השנה הבאה. וזו אחריות גדולה עלינו כעת לקראת ראש השנה, לקראת השנה החדשה, לעשות חשבון נפש עם עצמנו. כל אדם ואדם יודע מה יש לו לתקן, מה יש לו לשפר, אם זה במצוות שבין אדם לחברו, אם זה במצוות שבין אדם למקום. כל אדם מוטלת עליו החובה הזו לעשות את החשבון נפש עם עצמו ולראות במה הוא יכול להיות טוב יותר. יש אדם שיודע שהוא כעסן, אז הוא צריך להתחיל לעבוד על מידת הכעס, לשלוט בעצמו, לדבר בנחת עם אנשים, להקפיד יותר על שלום בית. יש אדם שיודע שהוא עדיין לא שומר שבת כמו שהקדוש ברוך הוא מצפה ממנו. הוא יהודי, הצטווה בעשרת הדיברות על שמירת השבת ועדיין לא שומר שבת. או אישה שיודעת על עצמה שהיא לא הולכת למקווה, ובני הזוג בבית עדיין לא שומרים טהרת המשפחה, או אדם שיודע שהוא לא מברך על האוכל שהוא אוכל. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, אין לנו רשות לאכול מזה כי זה שלו. מישהו מאיתנו יכול לייצר תפוח, מישהו מאיתנו יכול לייצר בננה. אנחנו לא יכולים לייצר, הקדוש ברוך הוא מייצר, אנחנו יכולים לזרוע, והוא מייצר את הכל. יש לנו רשות להשתמש בדבר שהוא לא שלנו, אבל לאחר שהאדם מברך את אלוקים, יש לו את הרשות להשתמש באוכל הזה. וכך כל אדם, כל אחד ואחת מאיתנו, כל גבר, כל אישה, צריכים לעשות את החשבון נפש עם עצמנו, מה יש לנו לתקן יותר לקראת השנה הבאה, ולקבל קבלות, כשהקבלה המרכזית והחשובה היא לשמוע שיעורי תורה מדי יום. כמו שהגוף מקבל 3 ארוחות ביום, לנשמה צריך לתת לפחות ארוחה אחת של לימוד תורה. כל אדם לפי הזמן שהוא יכול להקדיש, אבל שלא יעבור יום בלי לימוד תורה. ודבר שני, היכן הילדים שלנו מתחנכים. לא לשלוח אותם למקומות שלא מלמדים אותם תורה ויראת שמיים, אפילו בתי ספר יהודים. אבל לבחור בתי ספר יהודים שמלמדים תורה ויראת שמיים, מידות טובות, כיבוד הורים, יחס לזולת. ודאי שצריך להיזהר מבתי ספר של גויים. ילד שגדל בבית ספר של גויים, ובסופו של דבר הוא חס ושלום עוזב את היהדות ומתחתן עם גויה, זה אומר שכל השושלת, מאז אברהם אבינו, דרך משה רבנו, כל הנביאים, הרמב"ם, רבי יוסף קארו, הארי הקדוש, כל גדולי ישראל של כל הדורות, השושלת הזו, חס ושלום נקטעת אצל אותו ילד שמתחתן עם לא יהודייה, והילדים שלו הם כבר לא יהודים. איזו אחריות יש על ההורים לחנך את הילדים במוסדות חינוך של תורה, בתי ספר תורניים, שיהיו גאים במורשת שלהם, שידעו מה המשמעות להיות יהודי. לעם ישראל יש תפקיד בעולם. הנביא ישעיה אומר בשם השם, ונתתיך לאור גויים. עם ישראל צריך לייצג את האלוקות בכל העולם, בהתנהגות שלו, בהתנהלות. כי על כל אדם, גם אם הוא לא יהודי, כתוב במשנה בפרקי אבות, חביב אדם שנברא בצלם. כל אדם נברא בצלם אלוקים, וצריך לכבד אותו כי הוא אהוב אצל הקדוש ברוך הוא. אבל לעם ישראל אומר הקדוש ברוך הוא, בנים אתם להשם אלוקיכם. לגויים נתתי 7 מצוות, הם אזרחי המדינה שלי. כל מלך שיש לו מדינה, הוא אוהב את האזרחים שלו. וכל הגויים שבעולם, כל העמים, הם האזרחים של מדינת האלוקים, כמו שאנחנו אומרים בברכה, ברוך אתה השם אלוקנו, מלך העולם. הוא המלך של העולם, וכל האומות הם האזרחים שלו, לכן חביב אדם שנברא בצלם צריך לכבד כל אדם ולהיטיב לכל אדם, בין אם הוא יהודי ובין אם הוא לא יהודי. אבל הגויים בורא עולם נתן 7 מצוות בסיסיות שהתנהגו על פיהם, שזה איסור עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבר מן החי שלא לצער בעלי חיים, ברכת השם, זה בלשון הפוכה, כוונה גם אם שקורא לו חס ושלום אסון, אסור לו לדבר דיבורי כללה כלפי האלוקים, גזל, אסור לגוי לגנוב, ודיני ממונות שהגויים מצווים להעמיד מערכת משפטית שתנהל את המדינה כדי שלא יהיה ריבים וסכסוכים. מי שמתבונן ב7 המצוות האלה, הם 7 מצוות בסיסיות שאדם צריך להתנהל בתור אדם. אבל מי שלא יהודי מותר לו לאכול מה שהוא רוצה, יכול להתחתן בין עמים שונים. אבל לעם ישראל אומר הקדוש ברוך הוא, לכם אני נותן ייעוד, התפקיד שלכם, אתם באתם מאברהם, יצחק ויעקב, אתם העם שקיבל את התורה להעביר אותה לכל האנושות במעמד הר סיני על ידי משה רבנו, ונתתיך לאור גויים, אתם צריכים להתנהג ברמה אחרת. בעלי חיים טורפים אסור לכם לאכול, בעלי חיים מאוסים אסור לכם לאכול, 6 ימים תעבוד, ביום השביעי תשבות, ואיך לשבות, יש הלכות שבת שצריך ללמוד אותם, וכך כל השנה, מעגל השנה עם כל החגים וטהרת המשפחה, מקווה, כל אלה הנהגות ברמות גבוהות שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו עם ישראל. אלה דברים שהם נכונים לכל השנה, בפרט עכשיו לקראת השנה הבאה, כמה חשוב שנעשה חשבון נפש עם עצמנו, ניקח את העניין של השיעורי תורה מדי יום, לשלוח את הילדים לבתי ספר תורניים, להכניס לבית את אלוקים, את השבת, את הטהרה, את הקדושה, את המעשים הטובים, החסד, השלום בית, הוויתור, הנתינה, הצדקה. אלה דברים שבזכותם הקדוש ברוך הוא נותן לאדם, כשמקבל על עצמו קבלות כאלה אותו אדם, הקדוש ברוך הוא נותן לו בראש השנה גזרות טובות לשנה טובה. ואני רוצה לסיים בברכה לכל הציבור היקר שנמצא בברזיל, ולכל אותם שמפעילים את הערוץ המיוחד הזה של השידורים והשיעורים, כדי שיהיה כמה שיותר, להגיע לכמה שיותר יהודים ובני אדם בעולם, להנגיש את המתיקות ואת היופי של ההדרכה האלוקית, שהשם ייתן לכולכם שנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה, ושהשם ייתן לכל העולם שלום ובריאות וביטחון ופרנסה טובה. אמן.